ממשיכים במהלך של האבות ותולדות, על ארבע, על האבות הנזיקים. ואמרנו שיש לנו קצת נגלה ונסתר. והנגלה, תולדותיהם כיוצא בהן. יש פה בעצם חשיבה תבניתית, קטגורית, שבעיקר מה שמנחה אותה זה חוק השימור, נקרא לזה ככה, איך צריך לשמר את הבעלי חיים. ובעומק, יש מהם לאו כיוצא בהם. בסוף היש מהם מתמצא לצרורות, אבל הוא יש מהם. הוא נמצא פה כל הזמן כשמדובר פה על תכונות, וכשמדובר על תכונות, לא הרי האב, לא הרי האב הזה כהרי האב הזה, ולא הרי האב הזה כתולדותיו. יש פה איזה משהו מציאותי, כמו שאמרנו, כמו ולדות הטומאה, שזה... שבמציאות, תפיסת הנזיקין היא לא רק דמיון, מה היית צריך חוקית, אלא יש פה העברה של האדם לבהמתו, היום נראה אפילו האדם לבורו, האדם לכוחות שבאים ממנו כמו האש, וזה הישועות, זה מה שאנחנו להצמיח את הקרן ישועה, ללמוד על התכונות, איך לשמר מהם, מושען, מוזיע, להיזהר מהם, ואיך להשתמש מהם אחר כך בכוחות האלה לכוחות חיוביים, וזה העיון שיש פה, אני חושב, בתוך הסוגיות. אנחנו נתעסק גם עם בור, אבל אני רוצה לא לדלג לגמרי על הנושא של השן. שן ורגל, אני אקח שן, וגם שם להראות מחלוקות רש"י תוספות. פעם קודמת העלינו את המחלוקות, כמה וכמה מחלוקות בין רש"י תוספות בדין קרן. מה המושג הזה של קרן תלושה? מה יכולה ללמד? על התכונה הזאת של הבעל חיים שמשתמש כמו בכלים, אינטליגנציה. אולי הקרן עצמה יש בה משהו, למרות שהיא תלושה. שם נראה את זה בשן, ואז נעבור לבור, וגם שם נראה מחלוקות רש"י תוספות. שגמרא עוברת לראות אם תולדותיהם כיוצא בהם, והיא מסיימת את קרן ועוברת לשן, קרן, שן ורגל. אז הגמרא אומרת... איך אנחנו יודעים ששן, כי יבאר, כי יבאר איש, הוא שלח את בעירו, אומרים, כאשר יבאר הגלה לתומו. מחלוקת אחת מרש"י תוספות זה איך לומדים מהמילה גלל שזה שן. כתוב, הוא שילח את בעירו, ובייר זה גלל, כאשר יבאר הגלל, אבל איך אתה יודע שגלל זה שן? כי קרן, שן ורגל. אז תוספות מביא תרח שזה החומר שמנו עשויה השן. זה שיש, שיש נקרא גלל, תרגום גלל. כאילו יותר משהו טכני של הדברים. רש"י מביא שהשן יש לה תכונה, גלל. גלל זה לא שם עצם, זה שם תואר. פעמים מגולה, פעמים מכוסה. שצר... או, אומר רש"י לישנה אחרינה, הגלל, שהשן זה מתחיל בשן ונגמר בגלל. כלומר שיש פה איזה משהו שעושה גללים. זה היה קצת רחוק, אבל אם אתה מחפש את זה כתכונה, אז נסה להבין מה התכונה. דבר שני, אפשר לראות פה איזה דפוס בכל הסוגיה. נכון שאנחנו מחפשים האם תולדותיהם כיוצא בהם, לא כיוצא בהם, ודרך האבות מביאים את התולדות, אבל יוצא, בסופו של דבר, שבכל אחד אנחנו מצליחים שיש דו ראשי, שני אבות כאילו, אב אבה אמינה כזה, אני אקרא לזה כרגע תלושה, פעם אחת זה קרן תלושה, פעם אחת זה... דברים שהם קצת תלושים, ואחר כך מחברים את זה לאב עצמו. אבל בהתחלה לוקחים את האב לאיזשהו קצה, רוצים... להעצים את האב. אז בקרן זה הקרן תלושה, בשן זה מחל יקרנה או לא מחל יקרנה, ברגל זה אזלה ממילא או שלח שלוחה, ובבור זה בסוף גם שתי אבות, בור י' ובור ת'. אחר כך אומרים לא, זה שניהם אבות. גם מחל יקרנה ולא מחלה זה שניהם אבות. גם שלח שלוחה וזה זה שניהם אבות. בסדר. גם הקרן תלושה מחוברת שניהם אבות. ואז מצמיחים תולדות. אבל בין איזה שהוא, עוד לפני שעוברים לתולדות, מרימים את האב רגע להגיד מה יכול להיות האב המזוקק אחר כך ואיך הוא באינטגרל. אז את הקרן כאילו מתלישים אותה וזה. בשן, האב אמינא להגיד, שמה רק פסוק אחד, שזה רק שן דמחל יקרנה. שן לא מחל יקרנה, אולי לא מתחייב. ואחרי שזה מתחייב, זה תולדה? לא. אז זה גם אב, אבל היה אב אמינא, כלומר להגיד שדווקא... ואתה אומר, מה ההבדל בין שן דמחל יקרנה לא מחל יקרנה? אז אתה שואל מה ההבדל, תשאל מה זה שן דמחל יקרנה? גם בזה נחלקו רש"י ותוספות.
לא רק מה זה הפירוש המילה גלל, איך מגיעים מגלל לשם. וכמובן אפשר לחבר בין שתי המחלוקות. לפי רש"י, מחל יקרנה, שתי מדובר על אכילה. מחל יקרנה הכוונה שהיא מוציאה את הדברים מהשורש וזה לא יצמח עוד פעם. ולא מחל יקרנה, זה שהיא אוכלת על פני השטח וזה יחזור ויצמח. תוספות ממען בפירוש הזה. ואומר, מה, כאילו, תוספות, מה ההבדל אם זה, אני לא יודע מה אוכלת, כאילו. וחוץ מזה גם הוא יכול לקצור. רואים שהתוספות גם את רש"י, כי לכאורה לא פרש נכון, כי רש"י לא אומר על לקצור, לקצור זה לא מחל יקרנה. זה יגדל עוד פעם, רש"י התכוון שהוא מוציא את זה מהשורש, כאילו, שזה לא יגדל עוד פעם. זה שהבעלים יכול לקצור, זה לא אומר ש... למה שהבעלים, אם יש משהו שיצמיח קרן מחדש, אז למה שהבעלים... זה, הבעלים רוצה שזה יצמיח. דברים כאלה שראויים לעשות מחזורי גידול. אז תוספות מציע הצעה אחרת, שהיא לא קלה בכלל, כי הוא תוספות אומר שמה שאמרו אחר כך תולדות, יענו תנפל פירות להנאתה, זה האהבה אמינה שלא מחל יקר. אחר כך הבינו שזה לא טעה, אבל בהתחלה חשבו שמה שחייבה התורה זה דווקא מחל יקרנה, אבל לא התולדות, שאם היא תנפה פירות, היא לא קילתה את הקרן, הקרן של הפרי. כי הפרי קיים, רק תנפו אותו. זה לא מחל יקרנה. זה מה שאומר התוספות, כי לדידו אין הבדל כל כך, זה הבדל. כמו שלמסקנה, זה הבדל בין אב לתולדה. נכון שתולדותיהם כיוצא בהם, אבל האב זה כילוי לאכילה, והתולדה זה דבר שאין בו. תנפה פירות, התחככה בכותל, כלומר, לא... אבל זה הגמרא אומרת שזה תולדה בהמשך. ופה, מרש"י לפחות מה שרוצים להגיד, שבתוך האב עצמו, רוצים להגיד, שכאילו החידוש הוא במחל יקרנה, לא בלא מחל יקרנה, שיש משהו. אבל ברור שמדובר על בייר בשדה אחר, שהוא אוכל, ולא מטנף פירות, כאילו. נכון, זה המסקנה, כי אם היה רק פסוק אחד, מה הייתי לומד? בסדר, אבל הגמרא אומרת, הגמרא לא רוצה לשאלה מה היה עם פסוק אחד, זאת אומרת, אם לא היה משפר את השוחד, כמו, זה כבר אדם. כן, אבל אתה רואה שיש פה עוד פעם שתי תכונות, כאילו, של שן. מחל יקרנה ולא מחל יקרנה. עכשיו אני שואל... אתה מסדר אותם באיזשהו סדר... מה? גם פה, זה בפורמט קצת אחר, לא רוצה כרגע לעיין בזה, זה יותר, אני מוציא מהמסקנה של הגמרא שיש שני קטגוריות של שן, ואיך רש"י פירשתם ואיך תוספות. ההתבוננות היא בין רש"י לתוספות, כן, ולא במהלך הגמרא. איך הם פירשו את המחל יקרנה ולא מחל יקרנה. כי עוד פעם, מי החשיבה היא חשיבה תבניתית קטגורית כמו תוספות? באמת, מה זה משנה? הבהמה אוכלת. במבחן התוצאה, יכול להיות שבמקרה אכלה על פני השטח, במקרה זה לא צמח, כן צמח. מה הבעלים צריך, מבחינת שמירה, מה יש הבדל, כאילו, מבחינת... יכול להיות, יש הבדל בין אם היא קילתה את הקרן שהיא רוצה לאכול, או סוגי הנאה שונים לגמרי של עשתה צרכיה, או תנפה פה, זה יכול להיות. אבל אם אתה מסתכל עוד פעם מבפנים, אתה לא אומר שהשן זה רק איזה חומר גלם, אלא השן זה תכונה, כבר השן. שפעמים מגולה, פעמים מכוסה. אז מתי מגולה, מתי מכוסה? אז אתה יכול להגיד, מה זה מתי? כשאוכלים, פעמים מגולה, פעמים מכוסה. אני אומר שיש פה, לפי ברש"י, יש אכילה מכוסה ואכילה מגולה. מה שהיום קוראים בסלנג כזה, לאכול עם פה פתוח. זה לאכול עם פה פתוח כזה, שאדם הוא אכל את זה, יש לאכול עם פה סגור, ויש לאכול עם פה פתוח. של פעמים מגולה, גלל. ואז אתה אומר, זה גם עושה את זה גלל, עד תומו, כי זה תכונה. אם אתה חותר, ורוצה לעיין בתכונות ולהבין שזה מה שרוצים בעיקר ללמד, אז אתה מוצא את זה, גם במילה גלל וגם במחל יקרנה או לא מחל יקרנה, שתי מדובר על אכילה וזה שני סוגי אכילה יותר מהותיים בהבדל בין אכילה לבין תינוף פירות. עכשיו רק צריך להתנסות להתחקות מה זה, אם זה לא רק מצד חובת שמירה, אלא מה הייתי קורא לזה, הנושא בגדול זה המניע פה במקרה זה יכול להיות משחק מילים, הנאה הנאה, כאילו באלף ובעין יש הנאה ויש הנאה. מה מניע אותך לעשות את הדברים? מה מניע את הבהמה? כוונה, הנאה, הרגל מצוי. ובתוך זה, אבות ותולדות, ובתוך זה, האב עצמו, איך להתבונן. אז בעוד שקרן, שן ורגל, פעם אחת אתה יכול להסתכל על זה בצורה יותר סתמית כזאת. קרן, כוונה להזיק. לא, אבל אתה יודע, לא באמת כוונה. כמה בעל חיים יש לו כבר כוונות? מלא אדם.
נאמר שהראש, עיניו בראשו, יש לו כוונות וזה, אבל בהמה, כן. קרן תלושה, היא לוקחת בין שיניה את הכלי וזה ממש סוג של אינטליגנציה, יש כוונה. אותו דבר יש הנאה להיזקה. גם אם אנחנו יודעים מה הכוונות להנאות, אז אפשר להסתכל על הנאה על אורחי, כמו שבן נועס תריף, משהו סתמי כזה, מילוי צריכים, סיפוקים, יש אינסטינקט כזה של בהמה. ויש סיפור אחר, עמוק יותר, כמו שאמרנו על קרן תלושה. דמחל יקרנה. שומעים פה את הרצף קצת בין הקרן לבין השן. משהו ממוצע בין הקרן לבין השן. אם הבאנו את זה פעם מהקרן לשן שזה נקרא נשיכה, אז עכשיו ניקח את זה מהשן קצת לכיוון. שמחל יקרנה, שיש הנאה להזקה שהיא לא לאכול על פני השטח. זה לא רק האכילה האינסטינקטיבית, אלא לפעמים זה כאילו לאכול את זה מהשורש. לחלות את זה. אבל זה לא להזיק במובן שהיא רוצה להזיק. אבל איפשהו, עכשיו נגיד רגע לעצמך ישועה, מה יכול להיות פה גם במוסר, אבל אחר כך גם בכיוון החיובי של העניין. אבל קודם כל, שיש אכילה ויש אכילה. יש אכילה מימלאית כזאת, צריך מהלב, דחף כזה פשוט. ויש אכילה שלפעמים, שהיא אכילה מהשורש של הדברים. שזה מניע אותך כרגע לאכול את הדבר הזה. לאכול זה כמו לחלות את הדבר הזה. זה יכול להתאפס כדבר נזק. ויכול לתפס גם באיזשהו, איך לקחת את זה למקום החיובי. בצד המוסרי רואים שהסיפור פה של, של בייר בשדה אחר, זה בעיקר לראות בשדות זרים. כי עבר איש שדה עוקר. קודם כל הוא בשדה שלו, הוא גמר לקצור את החיטה, והוא מאכיל את הבהמה שלו, את השלף שנשאר כאילו. אני אספר סיפור, ההנחה היא כרגע שהבהמה לא תחל לשם את הקרן. למה לא? כי למה כן? כי הבהמה שלו, לא שהוא יעמוד כרגע וישמור עליה. האורחי שמה, שהיא יודעת, כמו שהכלב שלו יודע מה לשמור ואיפה, על מי לנבוח ועל מי לא לנבוח, והבהמה שלו בסופו של דבר, אני לא אומר מופתים, לא פרתו של רבי חנינא בן דוסא. היא תאכל שם מה שצריך לאכול, או שמישהו שם ישמור שהיא לא... עד כאן, לא לחלות את הקרן, זה צריך לצמוח אחות, את גם רוצה לאכול שנה הבאה. אבל ברגע שזה בשדה אחר, אודרופ, כאילו. אז בשדה אחר זה כבר כילוי, כאילו. לא שלנו. אתה יכול לאכול את זה עד הסוף. אתה תרוויח עוד קצת, אבל עכשיו זה לא יגדל בכלל. יש הנאה להזקה. ואז אתה אפילו קצת, בחינת קצת מים גנובים עם טקו, שאתה רוצה את זה בגנוב, אתה רוצה את זה להגיע למקום ה... פעמים מגולה, פעמים מחוסה. אז פעם אחת אמרתי, דווקא מגולה זה בפה פתוח, לאכול את זה. פעמים מחוסה, אז דווקא איפה שנסתר גם קצת, השורשים, לשרש את זה, להוציא את זה מהשורש. וזה, עוד פעם, זה לגריאותה קצת. אבל יש דבר כזה שלפעמים. שלא רק שהוא גנב, כיוון שזה לא שלו, כבר הוא החריב. אתה יודע, יש גנבים ויש... יש אנשים שמשתמשים, אבל כשזה מישהו אחר, אז הוא כבר הורס, הוא כבר... כבר חצית, אתה כבר אכלת שם, אבל... אבל אם זה כבר לא שלו, אז הוא כבר מחריב, כאילו. אז הוא כבר לא נותן לזה. וזה רוצים ללמד פה, שיש... זה לא אומר עכשיו שסתם הנאה ממלאית היא לא תהיה שן. או פתאום תהפוך להיות תולדה. או אם יש פסוק אחד, זה... ברור שבסוף יש דבר, כמו שקרן תלושה, לא היה ואמינה שרק קרן תלושה ומחוברת לא תהיה. בסוף חיברנו את הקרן למחוברת, ובסוף גם אכילה סתמית. אבל פתאום הגמרא מצאה דרך להצמיח לה. את המקור של ה... אב הזה שנקרא הנאה, כי יש הנאה שהיא יותר הנאה צרופה, שהיא לא רק במילוי צורך, אלא בדבר עצמו. בא לחלות את הדבר הזה. הוא לא... לשבור בו עצם. על פסח נאמר, לא תשברו בו עצם. כי יש לפעמים אדם רוצה לשבור את העצם, ולהוציא עד... ויש כוח כזה. זה יכול להיות כוח מזיק, וזה יכול להיות בסופו של דבר, כמו קרן ישועה, זה כוח מועיל. ניתן אולי דוגמה. כתוב בתים מלאים כל טוב, תאכלו. ואומרת הגמרא, זו סוגיה, אם הותר להם שר נחירה 70 מחוץ לארץ, שכבשו את הארץ, אומרים, מה אתה אומר? זה אפילו קודלי חזירים מתיר להם. כשכבשו את הארץ, הותר להם אפילו דברים טמאים. ככה הגמרא אומרת. נחלקו הרמב״ם והרמב״ם, הרמב״ם באמת אומר, שזה, הוא שם את זה בהלכות מלחמה, בהלכות פיקוח נפש. שאם הוא אומר,
הגיעו הלוחמים לאיזשהו סף רב, לא צריך שלחות פיקוח נפש של מלחמה. ולחות פיקוח של מלחמה לא מדקדקים, ואפשר גם לאכול דברים טמאים, אם זה באמצע הלחימה ולא יכולים לעצור את הלחימה. אבל בהחלט הרמב״ם לא רואה את זה כאיזה היתר, אלא כ... זה היתר, אוטרה, אם... תחויה, אם זה מותר, זה פיקוח. אבל הרמב״ן, הוא אומר, טעה הרמב״ם, אלא שזה זה מצווה. הותר להם. יש פה איזשהו כרגע, בתים מלאים קולטו. המצווה לאכול כשנכנסו לארץ. יש פה זה עניין. מה העניין? לא, זה כמשהו כמו חסידי כזה קצת. שלאכול את זה לפעמים וליהנות מזה, אפילו זה דברים של איסור. זה היה בכיבוש הארץ. זה דין במיוחד בכיבוש הארץ. ולא במלחמה באופן כללי. ואז הותר אפילו גם כשאין פיקוח נפש. הותר חלק דברים. ניקח את זה למקום יותר נורמטיבי, כמו שאתה מצווה לאכול דברים. מצא, מצאת מצווה, אז אתה צריך, אז אכלתי את המצא. אז תהיה רעב, תאכל. צריך להפיק את ההנאה מתוך זה. כאילו, מחל יקר לה, לחלות את המצא, להפוך אותה לגלל, כאילו, וזה. זה, צריך להניע את זה. לאכול מתוך כוונה. בסוף, יגידו, חסידות, לעלות מצוצות, דברים כאלה, אבל יש הנאה ויש הנאה. יש הנאה שהיא במקורה, אנחנו מדברים כרגע על כוחות. כרגע אנחנו בוחנים אותם דרך ההזרק, אבל כל הכוחות האלה הם גם כוחות שקיימים ואפשר להפוך את האכילה לא רק למשהו דיוודי, ממליס, תמאי כזה, אלא משהו שיש אותו. יש הנאה להיזקה, כאילו. זה עוד פעם מחלוקת רשי תוספות פה, גם להסביר מה זה גלל, אם זה חומר, גלם או זה תכונה, וגם במה זה מחל יקרנה, שתוספות התפלא על רשי, מה זה בכלל המחל יקרנה, מה זה משנה אם הבהמה קילטה את הכל או לא קילטה את הכל. אם היא לא נגעה בפירות, רק תנפה, זה אני מבין הבדל. אבל אם אנחנו מחפשים ברש"י, אנחנו מבינים שיש כוח כזה, כוח מניע כזה של הנאה, שהיא לא רק הנאה של הנאה אחורית, אלא הנאה קדמית, שהבהמה רוצה. פעם אחת זה יכול להיות בהיזקי, עברת את הגבול, זה שדה אחר, אז כאילו, אתה כבר לא חש ואתה מחלה את הקרן. פעם שנייה אולי אפילו עוד יותר לכתחילה, בצד החיובי של העניין, שלפעמים יש לאכול ולהפיק הנאה יותר רק מאשר כאמצעי למילוי הצורך, מה שהצלחנו להסביר בעניין הזה. בואו, הגמרא אומרת, אם בור תוקם כיוצא בהם או לא כיוצא בהם. שוב הגמרא, עוד לפני שהיא עוברת לתולדות, אומרת, מה תגיד, מה התולדה? בור תשעה, סוף סוף זהב למיטה, זהב למזיקים. פה יש מחלוקת רשי תוספות. מה ההבדל ביניהם? שבור של מיטה חייב עליו, עשרה חייב מיטה ובור תשעה לא. ושאלו גם בסדר, מה זה ההבדל, כאילו, הטפח הזה, זה מה שעושה מיטה, או... ואיך בור מיטה עשרה טפחים פתאום יכול להמית? זה בור מאוד קטן. לא מזמן למדנו סוכה, אז שאלנו גם סוכה, איך סוכה עשרה טפחים אפשר לגור בה? 80 סנטימטר, איך היא קשרה, כאילו... אז אולי גם על זה נענה בדרך. אז הגמרא מביאה שסוף סוף זה שתי אבות. אבל לדרכנו, כמו שהתלישו את הקרן, כמו שלקחו את השן ולקחו אותה לאיזה מקום של מחל יקרנה, כמו שלקחו את הרגל לשלח שלוחי, עכשיו את הבור רוצים קודם כל להרים לנו איזה בור עשרה, זה אבי אבות. אחר כך גם יש בור סתמי, שהוא בור פחות, בור תשע, הוא גם נקרא אב. בסופו של דבר, כל חור, כל בור יהיה בור, אבל במקור יש עשרה. השני הוא כבר יכול להיות רק תולדה יותר. לא כתיב בקרא בהדיה. הבור שדיברה על המיטה והמת יהיה לו, זה בור שיכול להמית. פחות, זה לא בהדיה דקרא. זה כבר יכול להיות, עקרונית יכול להיות תולדה. מה זאת אומרת שזה לא ככה? בסופו של דבר כל בור זה פה. אז מה זה תולדה? אמנו עושה כנאום מסור, בוא נקרא לזה מעכשיו אסון. אז שאתה כמו היחידה. אם הפקיר את זה, אז בן הרב בן לשמואל זאת הקלה. ומה הבור? ממונך ושמירתם עליך. אנא ממונך ושמירתם, תחילת עשייתם לנזק, ממונך ושמירתם עליך. זה גם תחילתם. תוספות, אתם זוכרים, אנחנו מחלוקות רשי תוספות של שני הערוצים האלה. תוספות אומר שאי אפשר לגרוס פה ממונך. לאו דווקא גבי בור, דלאו ממונו, וכן גבי אש. עכשיו תוספות מוכיח את זה גם מאש, כי תולדה של אש, שנלמדת, זה אותו אסום שהניח בראש גגו וברוח מצויה הם נפלו והזיקו, כוח אחר מעורב בו. ואם אדם הדליק
או שם סכין של מישהו אחר לראש הגג והיא נפלה, זה לא ממונך, זה סכין של מישהו אחר, זה עדיין של מישהו אחר הסכין. מי, הוא התחייב, כי אתה לקחת לו את הסכין ושמת על ראש הגג שלך ואחר כך זה נפל באורך מצויה והזיק, ברור שזה שלך. וזה לא ממונך, אז אי אפשר לקרוס פה ממונך, זה לפי התוספות אין ממונך. אבל הגרסה שלנו, לפי רש"י, אנחנו נגרוס ממונך ובאמת רק נשאל איזה ממונך יש פה. האם אפשר להגיד ממונך, גם באש אפשר להגיד ממונך. זה הסכין שלו, אבל עכשיו זה ממונך, אז צריך לפשט את המושג קצת ממונך. האם ממונך זה שם קטגוריה, כמו שאמרנו בתוספות, שור זה שור, ממונך זה ממון, משפטית זה נחשב, אתה יכול לקדש בזה אישה, אז זו שאלה אחת. אבל אם ממונך זה ערוץ, תפיסה, שיש תפיסה אחת שנקראת האחריות, צריך לשמור לו את זה. ערוץ אחר נקרא ממונך שזה ממך, זה התלבשות שלך, זה חלק מהאופן, אנחנו בוחנים את זה, ותכף נראה נפקא מינות. קצת. אז זה נקרא ממונך. אדרבה, זה מה שנקרא ממונך. כי אני לא מתייחס אל ממונך כחפץ שהוא שלך כרגע לשאול כל פעם משפטית אם אתה יכול לקדש בזה אישה או לא יכול לקדש בזה אישה. אדם לא יכול לקדש אישה בבור, שהוא חפר ברשות הרבים. עשאו הכתוב ברשותו, אבל זה לא. אבל כן אני קורא עליו בעל הבור. הוא בעל הבור. יש לו בעלות על הבור. זה לא רק שהוא עשה איזה מעשה איסור, כמו שתוספות אולי יסבור, ועכשיו הוא לוקח אחריות על זה. הוא בעל. יש בעל אישה ויש בעל בור, כן. רק בכל רם, אפשר, מה? נכון, ששתיהם נכונים. עכשיו צריך לראות למתי זה נכון. מה? כן. לא, לא, אני שואל אותך, לפי תוספות נגיד, בשור, לא עכשיו. עכשיו בבור הוא אומר אין, אבל בשור כן הוא גורס ממונך עליך. מה ההבדל בין שתיהם? אז לפי תוספות זה התפייטות, אין באמת הבדל, כאילו, זה אותו דבר, ולכן אפשר למחוק כשאין צורך. ולפי רש"י יש פה שתי ערוצים, ואתה צריך לבחון בין כל אב, כיוון שיש לי הלכותיהם, מה גורם למה, מה דומיננטי, מה לא דומיננטי, אבל יש פה את שניהם, יש פה צד של ממונך, וכשנראה נפקא מינות, אז לפי תוספות אין בו ממונך, ולכן בגובה יהיה פטור, תכף נפקא מינות שנביא בהמשך, אבל ולפי רש"י זה ערוץ לגיטימי הממונך, והוא לא רק הוא ערוץ ההתחייבות, הוא לא רק להגיד שזה שלך. אם לא אפקרינו, אז אמרנו, תוספות לא גורס ממונך. אם לא אפקרינו, אז לרב שסובר שזה משום שור, אז התחייב משום שור, שור כבר פתרנו, קרן שן ורגל, כבר תולדותיהם כיוצא. ולשמואל שאמר שאם לא הפקרינו, גם אם לא הפקרינו, זה עדיין, זה נקרא בור, אין הבדל אם הפקרינו, לא הפקרינו, זה אותו בור שאמרנו תחילת אותו לנזק. שואל אותו ספורט. לרב, שאם לא הפקרינו, זה מדין שור, אבל רב אמר שבור שחיבלה אבל תורה לבלו, וזה ההתעסקות שלנו היום, עם ההבלו הזה של הבור. אם בבור, אדם חפר בור, והשור, כתוב ונפל שם שור חמור. ואם לא נפל כדרך נפילה, אלא נפל דרך אחוריו, לפי רב לא התחייב. כי הוא רק קיבל מכה מהבור, והוא לא, ההבל לא הזיק אותו, כי הפה שלו, אז מה שהתורה חייבה זה ההבל, שהוא כאילו נחנק מהבור. אין לי ספק שכל אחד שואל את עצמו בפנים, האומנם כאילו, רב כאילו, זה אדם חפר בור ברשות הרבים, ונפל שם רכב ושוב, תרסק ותגיד שההבל הרג אותו. עד כדי כך רש"י אומר שיש הבל למיטה ויש הבל לנזקים, ואפילו אם אתה נשבר הרגל שלו, ההבל ככה ובסוף הזיק אותו. לא החבטה, כי החבטה זה ככה כל המזיקתו, אומר. אולי הייתי צריך, לפני שמתחילים בכלל, בור, להגיד שבור זה חידוש של התורה. כל עוד הבהמה שלך הזיקה, אתה יכול לראות בזה עוד פעם, ממונך מובהק קצת, אז או כוחו של האדם, חיצים, או אש של האדם, אבל בור זה גרמה. אני יודע שכולם מבינים שזה לא מוסרי ולא נכון לעשות ככה, אבל התורה פתרה בגרמה. נגיד אם אדם, יש אש שמהלכת, אדם הדליק אש בחצרו. אבל אדם טוב, כי יש חומה שאין סיכוי שהאש תעבור שם. אש תחומה. בא מישהו שבר את החומה.
החוץ אמר לי שהוא ישלם על שבירת החומה, אבל עכשיו האש הלכה והתפשטה. הוא צריך לשלם עכשיו. כי בגללו, במודע, הוא עשה, בגללו האש הלכה ושרפה עכשיו. לא, גרמה. גם בנזיקין פטור. אסור, אבל פטור. זה גרמה. עשה כוונות וזה, מה בידי שמיים, זה... למה? זו סוגיה. אז גם ברור גרמה. מה, או שעשרתי איזה מחיצה, או שיצרתי איזה מחיצה שנתקלו בה, אנשים נתקלו. ותכף נראה סוגיות, לא, לא יודע, היום, שהוא נתקל בבור ונפל אחרי הבור, לא כל תקלה אותו. זה שזה אסור, זה שזה לא מוסרי, זה עדיין לא אומר שזה בר חיוב, תשלומים. זה... ולכן, בור לכאורה זה חידוש. זה חידוש, אפילו חלק מראשונים אומרים שאי אפשר ללמוד כל דבר מבור, כי זה חידוש, אמרו התורה. השאלה מה חידשה התורה? אפשרות אחת שחידשה התורה, שזה, למרות שזה גרמה אני חייב, כי יש הבדל לפעמים בין גרמה לגרמי, שזה קונטרס שלם לפעמים של הרבן, איפה עובר הגבול בין גרמי? יש חיובים של, שבכל זאת רואים שהוא גרם, ו... אז תכניס את בור גם כן בתוכו. או שלגיד, בור הוא לא שמה, הוא לא גרמה. מה שחשבת שהוא גרמה ואמרת כן, אבל זה גרמה שחייבים עליו, זה לא גרמה. ועכשיו צריך לראות למה זה לא גרמה. זה קשור לממונך. אל תפריד אותו מהקרן, שן, רגל, אש, בור. למרות שהוא בתחתית, לפי סדר הלא הרי, ואפילו אין שם רוח, לא רק שאין רוח חיים, אפילו אין שם רוח, זה רק בור, ולכאורה זה, זה אפילו לא חפץ, זה, זה בור. דווקא הבור. הוא... וכשאני... אם נספיק, בסוף להצמיח ישועה מהבור, וזה כנראה דרך פרשת שבוע שלנו. יש פה שם, נחוניה חופר, שיחין, כאילו, זה לא רק שהוא החפר, נחוניה חופר שיחין, ככה. אז אנחנו נגיד, יצחק החופר, כאילו. זה יצחק אבין, הוא החופר בהמות, הוא האב של העומק, שהוא הבאר. אז אנחנו אומרים, מעיין גנים, באר מעיין חיים, נוזים מלבנות. מעיין חיים זה אברהם, מעיין חיים. באר זה יצחק, הוא חופר באורות, הרמב"ן שואל פה, בפרשה, למה צריך... מה כל כך חשוב שם היה בכל הבארות והשמות וזה? הוא אומר, אני אגיד לך סוד, זה בתי מקדש. בום, מ-0 ל-100. זה לא מה שאתה חושב, זה בית מקדש ראשון, זה עסק שהתעסקו עמו, שלושת העברות, אחרי זה סתנה, שנאת חינם, סתנה כמו שהיה בימי אחשוורוס, כתב סתנה, ורחובות, זה איך עברת ישר לבית המקדש, כמעט בלי לאותת, יש שמות לבעל הבור, יש גם בור דחיוב של... שהבעל הבור זה ממש פרשה שלנו, יצחק, להבין את המושג הזה של באר מים חיים. שתי מים מבורך. אבל אנחנו, התחלה קודם כל, עת שרה ליעקב, אחר כך ממנה יבשע. קודם כל לראות את זה דרך נזיקים, להבין מה המשמעות של בור. ואחר כך אולי לקחת את זה גם במקום של איך בחיוב מופיעים את מה המשמעות של חפירת בארות והשמות שלהן. שבע בארות, והשנייה האחרונה נקראת באר שבע. ורואים שהבאר זה אישיו. והחופר שלהם, יצחק, הוא נקרא על שם הבארות. וגם פה יש סיפור, בגעת, מה שנספיק, כאילו, נחוניה והסיפור של נחוניה וחנינה בן דוסה, כל פעם שהשמות האלה מופיעים, אתה יודע שיש שם דברים מופתיים. בא זקן אחד, כמו שכתוב שם בגמרא, בדף נון. אבל אנחנו באותו דף נון, אבל רגע לפני כן, בהבלו וחוותו. שם מתחיל קצת, אז אמרנו, שואל התוספות, אתה רב שם חייב על הבל, ואם לא הפקרת, אתה לומד את זה משורו. אבל אם הפקרת, אתה לומד שיש פה בור. אבל אין באבנו סכינו מסור אבל. ואם היה בור שהוא לא מת מחמת האבל, כמו אמרתי, נפל לאחוריו, אתה לא מחייב. למרות שהייתה חוותה, והקרקע עולה מזיקתו. מה זה משנה אם נתקל בקרקע או נתקל באיזו תקלה שאתה עשית? ומנה התוספות. שחוותה דידי. מה זה חוותה דידי? הוא הפקיר את זה. הוא הפקיר את זה כבר, אז... תרגיד, הוא עשה איסור וזה, אבל הוא הפקיר, זה לא דידי, הוא הפקיר את זה. בכל זאת אתה מייחס, אז תגיד גם בבור, שנפל לאחור, חוותה דידי. זה בדיוק מה שאתה אומר, קרקע עולה מזיקתו. או חפץ עולה מזיקתו, הפקיר, הוא יוכל מישהו אחר לקחת את זה. אז... אבל תוספות אומר, עכשיו תכף נבחן מה זה החוותה דידי שאומר התוספות, כאילו. מה? מה פסיבי ואקטיבי? מה אקטיבי? הוא השאיר תקלה ומישהו נתקל. מה זה משנה אם הוא נתקל בתחתית הבור או נתקל
במרדעת שהוא שם שם, בזה. ברור שהוא ירשיב יעברו שם, יכול להיות שיתקלו. מה? ברור שהוא ירשיב יעברו שם, יכול להיות שיתקלו בזה, וזה... יתקלו? לא בסביבתים, יותר ישיר ועדפי. יש או בור שיכולים לתקע בו, או עומק, או גובה, איך אפשר לתקע או בזה או בזה, מה זה כל כך לכאורה? ישיר ועקיף, טוב. צריך לחשוב, לא רק ככה, ישיר ועקיף פה בא. חוותה דידי. בואו נלך רגע לגמרא, שנסדר קצת, כאילו, שלוש תחנות. אחד זה תחנה בדף נון, אחר כך אולי בקיצור סוגיה בדף יוטט וסוגיה בדף כף חט, ושם אולי להוציא. בדף נון, שם יותר מפורטים דיני הבור. חופר בור ברשות הרבים, נפל תוך השור חמור, אחד החופר שיח וזה. אמר רב, בור שכיבה עליו תורה לב לו ולא לחוותו. וכבר עמדנו על זה שיש פה משהו כמעט מיסטי קצת, המושג הזה, או מאיפה רב הוציאו את זה, או מה, למה להגיד ככה? אפשרות אחת להגיד, זה בגלל שרב אולי נבהל מאחרות, כאילו מהגרמה שיש פה. מה ההבדל בין זה לבון קון גרמה? אז קודם כל, הנה חינמי. באמת הקרקע, על הקרקע הוא לא ישלם, כי זה גרמה. כמו שאם אדם, אבנס הקנה מסרה אולי ומתקל ונפל אחר כך, זה שאדם גורם תקלות, זה כמעט גרמה מובהק. אבל, יש פה גם משהו כמו ממשי. מה יש חוץ מהגרמה? הבל! הבל אותיות להב. כמעט הייתי מקשר את זה לאש. יש פה איזה משהו שהוא חונק. אפשר לראות כאילו איפה המשהו שהוא חונק, כשהשור נופל ופתאום הוא נחנק, בור 10 טפחים הוא נחנק למוות, בור 9 טפחים הוא נחנק לפציעה וזה. כן, אומר, לא, זה לא במעבדה, זה איך אנחנו מבינים, כמו שהתורה רוצה לייחס את הבור הזה. שיש בו איזשהו הבל, שההבל הוא ממית סלש מזיק, אבל יש בו הבל, העידה התורה על בור מעלה ספוגים, שגם כן חייב, גם אם אין חוותה, ההבל הוא עושה את הדברים. אבל שמואל אומר, שמואל לא חולק אל לו, אם יושב לו, מה טוב, אם אתה רב מכיר איזה הבל שאני לא מכיר, זה בסדר. אבל זה לא אומר שהתורה לא חיבה על חוותה. וכל שכן לחוותו, גם החוותה זה, לא יודע אם צריך להגיד חוותה דידי או לא חוותה, זה חוותה התורה, זה הבור של בעל הבור. שאלת הגמר מהי ביניו? עכשיו קצת אפשר יותר, כי יש נפקמינה, זה תמיד בנפקמינה יותר קל. מה? כן, נכון, נכון. לא בטוח, שמואל, אני לא יודע מה. לא, ההפך, אני אלך קצת לכיוון שלך. שמואל אומר, התורה העידה על בור מלא ספוגים שחייבה עליו. אבל... אתה מבין? מה מדובר? שמה? ש? שהרעלים בתוך הבור, בתוך הבולען. כן. טוב. אתה היית מוכן להעביר את זה בקהילת המדע, כשאתה רואה ששור שנשבר לו המפרקת. נפל גובה של מטר, ונשבר לו המפרקת להגיד שההבל שם הרג אותו? מה? אז יהיה מעניין לקרוא את התגובות הייתי שמח לקרוא את התגובות שהגיבו לו. אופה, זה מישהו שלא קשור בכלל לגמרא, סתם עושה מחקר בלי קשר, או אתה מביא אותו, שמישהו שלא מדק... מה? כן, מעניין. מעניין. כן. טוב, החידוש של רב עוד פעם שזה לבלו ולא לחוותו, שעל חוותה לא יהיה חייב. כן, מי היה מעלה בדעתו, הייתי אומר, שהתורה... אוקיי, זה מה שצריך לראות. מה? נכון, אבל... נכון, אבל לא על זה אתה מתחייב. ואם התחייבת, יש פה משהו אחר. בסדר? עכשיו זה עוד יותר קשה, כי אם השור לא היה נכבד את זה, ועכשיו שהוא נכבד ואתה יודע למה לייחס את זה, ובכל זאת אתה מייחס את זה למשהו אחר, זה רק מקשה עליהם את הסיפור. כן, אבל זה לא אומר שהיה מין משהו
נכון, צריך להעביר את זה למקום המשפטי או התפיסתי, וממילא את כל הממונחה להסתכל בערוץ כזה. זה רב לוקח אותנו לשם, להסתכל על על ההבל של הבור כממשות, אבל לא אבטק כממשות ריאלית, אלא ממשות משפטית, התייחסותית. שנייה, אני אעשה רגע לרצף. אז מה זה אבד גובה? מה הנפקא מינה? עוד פעם נחלקו רש"י ותוספות, איך להעמיד את המקרה של דאבד גובה. ופה מעניין כל אחד אם הוא היה צריך לעצמו לפרש, איך הוא היה מפרש את זה, כאילו, אבד גובה. אני הייתי מפרש כמו רש"י, זאת אומרת, כי אתה צריך לשנות את המינימום שאפשר, ואם יש לנו בור כרגע, והם לא נחלקו, ובבור הם לא נחלקו שחייב. אחד אומר לב לא, אחד אומר לחבטו. עכשיו אתה רוצה רק לנטרל את איפה אין הבל, אבל תשאיר את הבור, כאילו, כמה שפחות להזיז רק שיהיה בלי הבל. אז קודם כל יש בהמשך גמרא, לכאורה, מקרה יותר פשוט מאהבת גובה, שפשוט הבור רחב, זאת הבור רק שהוא יותר רחב, ואז אין שם הבל. משום מה, גמרא פה לא מביאה את זה. אבל יכול להיות שדווקא דוגמה שהגמרא לפי רש"י מביאה עוד יותר טובה מבור אחר. זה לא משנה אם אני עושה חופר בור, או שאני עושה רמפה ונמצא שיש פה בור. כלומר, בכל מקרה, בור, בתפיסה זה שפני הקרקע, הקרקע היא לא באותו מפלס. ואז מכוח זה, אז מה אכפת לי אם ההוא הלך ונתקע, ההוא הלך ונפל, זה הבור. זה שיש שני צדדים, עכשיו אין אבל, זה בור בלי אבל, כי הוא נופל. פעם אחת הוא נפל לתוך הזה ואז יש בו אבל, פעם אחת אין צלע אחד, דופן אחד של הבור, פשוט הוא עשה איזה גובה, הרים קצת את הזה, והשור נפל. הוא הלך, והוא לא חפר, אלא הרים טיפה והוא נפל שם, אז זה אותו בור, רק אין בלי אבל. זה ממש יצירתי לחשוב. על דוגמה כזה, זה מה שרש"י מביא. תוספות אומר שבמקרה הזה שרש"י מביא, של הציור של רש"י, דאבד גובה, זה לא נכון, כי גם רב יחייב. אני מחזיר לכם מושג שכבר השתמשנו. זה חבטת דידי. אומר, מה ההבדל בין אבדון סכינה למסעות לבין דאבד גובה? ולא משנה לפי התוספות אם הוא נתקל בגובה או שנפל מהגובה, זה חבטת דידי. אז אחרת, למה באסון תחייב? תכף נצטרך לשאול את זה שיטת רש"י. אבל, ולכן תוספות מציע פירוש אחר, קשה קצת פה, גם בעמדה, כי תוספות היה רוצה לפרש, שהוא מדבר שעבד גובה, הכוונה שהוא נתקל במכשול, גובה זה מכשול, ונפל אחרי הבור. אבל הוא אומר שלפי התוספות גם לשמואל יהיה פטור במקרה כזה. אגב, רש"י, לא רש"י, אני מוכר יוסף חולק על זה, אבל... אז תוספות מבין שיש חמש ככה, חמש ככה, לא ניכנס כרגע לציור שתוספות בסוף מעמיד. יש פה איזה דחק מסוים באיך להעמיד. אבל מה שחשוב לנו כרגע, שתוספות לא יכול לקבל את הפירוש של רש"י, כי יש פה חבטה דידי. ובסופו של דבר אתה אחראי על איזושהי חבטה שנגרמה מכוחך. ואם הוא היה נתקל בבור ונופל אחרי הבור, זה אני יכול להגיד שאין בזה אבל ופטור. אבל גם אם אבל ויש חבטה דידי, אתם זוכרים שהתולדה שבה אנחנו זוכים, אבנו סכינו מסתורה, אין שם אבל. ובכל זאת יש שם חיוב. רואים שלא רק העבד הוא בלעדי, אלא יש משהו מושג חבטת דידי. יש קרקע עולם, יש חבטת דידי, צריך למצוא, אבל יהיה קשה למצוא לפי התוספות מה זה דבר שהוא לא חבטת דידי, אלא קרקע עולם. אם זה מחוץ בכלל הבור זה בסדר, אז... לפי רש"י נצטרך להבין למה באמת, אם יש חיוב באבד גובה, שאין שם אבל, בכל מקום שאין אבל, הוא נפל מהגובה, נתקל בגובה. אדם עשה גובה, נתקל בגובה. אז מה ההבדל בין זה לבין אבנו סכינו ומסעו? למה אבנו סכינו ומסעו? אין שם הבל, ובכל זאת חייב, זה התולדה. אז כמו שאבנו סכינו אותו מולדו, אז תקף תכון שגובה, גובה אולי זה לא אהב, אז לפחות תהיה תולדה. מה הוא גרע מאבנו סכינו ומסעו? זה מה שצריך אולי להן בשיטת רש"י, כאילו ב... אם אין לרש"י את המושג של חבטת דידי. בכל מקום שאין הבל, לכאורה, שהבל הוא לא רק... זה רש"י. נכון, אבל רש"י לא היה הבדל, כאילו, בשתיהם יהיה פטור. מה? כן, אבל. על מה נתחייב? זה קרקע עולם מזיקתו, לכאורה, קרקע עולם מזיקתו, מה? אתה רק יכול להגיד למה באבנו סכינו ומסעו בכל זאת תתחייב. מה ההבדל בין זה? כן, האמת רש"י, אתה אומר, לא כותב. נכון, לא חייב להיות, אבל אתה צריך להגיד מה ההבדל בין זה לבין...
לכאורה, זה מה שרוצים להגיד, דאבת גובה, שכל מקום שאין הבל, לא יתחייב, כי קר כל העם, רב, קר כל העם מזיקתו. השאלה למה אבנה עושה כנה מסעו, הוא כן יתחייב. גם שם אין הבל, כאילו, שיורג. מה כן יש, זה מה שצריך לראות. לפי תוספות יהיה יותר קל, כי לפי תוספות, למה תכף נראה, שזה העניין האיסורי הוא זה שקובע, אז כל מקום שעשית איסור, אני אשר. עכשיו משהו בחטף כזה, בדף יוטט, המשנה עוסקת ברגל. ואם יש שם דליל, זה שהוא נקשר ברגל הבהמה, אז מגיע למסקנה רבונה, כי יפתח איש, אם הבהמה שלי, התרנגול, נקשר לו איזה דליל ברגל, ומישהו אחר כך נתקע בדליל הזה, לא יהיה חייב. כי אדם חייב על פתיחת בור, ולא שהבהמה שלו תפתח בור. זה לא חייבה התורה. ואם זה עד יד יהיה שהוא זרק את הדליל, אז זה צרורות. על מה מדובר? בדליל הפקר. קשרו אדם. קשרו אדם חייב. אם אדם קשר חוט או איזה כלי ברגל של בהמה, והבהמה הלכה ממקום למקום ונעמדה, ומישהו נתקע עכשיו, לא בבהמה, אבל בחוץ או בכלי שהיה קשור אליה. רש"י קושר, כותב, קשרו האדם, הקושר נזק שלם, דעה ובור, זה נקרא בור המתגלגל. למרות שבור בדרך כלל הוא נייח, אבל גם בור מתנייד, וזה מאוד, להלכה למעשה זה ממש הרבה משתמשים בזה, כי, לא יודע, מפעל, הכניס בטעות, איזה חומר גלם, לא טוב, אתה מקבל איזה מוצר, זה בור המתגלגל. חייבים לדברים עליהם שום בור המתגלגל. דעה ובור, ואם נתקל בו אדם חייב, אבל הוא כותב רש"י, הקושר נזק שלהם. שהוא קנה את זה, כאילו, לפי רש"י זה חלק מהקניין. איפה רש"י מביא את זה? נקרא את התוספות. לאו דווקא קשרו, דהוא הדין אם היה במקום המוצנע והניחו במקום התורפה. ולא כמו שפירש הקונטרס, דקניה בהגבה. לפי תוספות, הבור הזה צריך להיות דווקא אם הוא הגביע אותו וקנה אותו. לא הגביע ככה, אבל ברגע שהוא הגביע... אבל אם סתם אדם הזיז את זה ממקום המוצנע למקום התורפה, ובא בעל חיים ונקשר בזה, הוא לא יהיה חייב. אז עוד מחלוקת, פה בין רש"י תוספות, זה מחלוקת מובהקת אם זה צד ממוני או לא צד ממוני. שלפי רש"י צריך, יש איזה היבט ממוני לשור, כמו שהוא גרס ממונך, ולפי תוספות, בבור לא דיברנו מראש על ממונך. דיברנו על עומדנות, אם אתה יודע שיתקל או לא יתקל. דבר איסור, כאילו. ואם עשית את האיסור, עזרת מפה לפה, אתה גם... אתה צריך לקחת את זה בחשבון, ויהיה חייב. גם אם זה לא ממונך, כאילו. דבר אחרון, עכשיו צריך להחזיק קצת הגמרא בדף ח'. המשנה אומרת שאם אדם נשבר לו כד ברשות הרבים, והחרסים והמים נמצאים שם, ומישהו הוחלק בהם, אז הוא חייב. נחלקו רב ושמואל, כפועל יוצא ממה שאמרנו מקודם בשיטות שלהם, שרב אומר שזה שורך ואבלו וחוותו, על מה חייב? רב אומר שהחיוב הוא על הבגדים שהתענפו, אבל האדם עצמו שהוא זק זה קרקע עולם. כי רב אומר שלאבלו ולא לחוותו, והחוותה הייתה כרגע מהקרקע וקרקע עולם מזיקתו. על הכלים, אבל בור יש לנו להלכותיהם שור ולא אדם חמור ולא כלים, אז הוא אומר, אותו רב שאומר, שמדובר שלא הפקיר את זה, וזה שורך, כמו שראינו פה, אידי לא הפקירין הוא שורו, ובשורו חייב גם כמה כלים. זה ממונו שהזיק, רק לא ממונו קרן שן ורגל, יש גם ממונו הנייח שמזיק, וזה רב. ותוספות אומר, ושמואל אומר, שבור שחייבה עליו התורה, זה גם לחוותו, אז הוא חייב. ודווקא על כלים יהיה פטור, כי זה בור, ובור פטור על כלים. זה רב ושמואל שם, על מה מתחייב? על הכלים, על הבגדים שהתענפו, או על הפציעה עצמה. רש"י מסביר, כאילו, למה, מאיפה רב למד את זה. ותוספות חולק על רש"י בשניים, כאילו, שתי המקרים של רש"י. על רב הוא אומר, שרב, שאתם זוכרים שהוא חייב על הבור הזה,
על המים האלה, השלולית, המבוץ, שטינפו את הכלים, הרי לא חייבים על כלים, אז אומרים, זה לא, זה, זה שור. כי מה שחיווה תורה, אומר רש"י, זה גם בור ברשותו. שיפקיר רשותו ולא יפקיר בורו. אז זה, סליחה, זה אומר רב, עכשיו צריך להחזיק זה, זה לא בור, זה שור. הפקיר רשותו בורו, שיפקיר את הכל, זה נקרא הבור. אבל אם יפקיר רשותו ולא יפקיר בורו, זה שור. וחייב, כאילו, חייב כמו שור, גם על כלים. וזה מדובר פה, שהוא לא הפקיר את רשותו, לא הפקיר את הקד הזה ואת המים הזה. לא הספיק להפקיר, לא רצה להפקיר, רצה את החרסים, לא יודע. אומר תוספות, אם הפקיר רשותו ולא הפקיר בורו, זה שלא עדיין הבור, איך אתה יכול להגיד זה משירים שור? זה שור ברשותו. אדם חייב על שור ברשותו? זה שור ברשותו, איך יש ביטוי כזה שגמרא, מה אתה עושה בתחום שלי, איך אתה נכנס את... אם זה שלו, זה תוספות. וגם מה שאתה אמרת רש"י, עכשיו עוד פעם, גם אם לא מחזיקים עד הסוף את החשבון, צריך איזה סוגיות, צריך ללמוד אותם, אבל... שמים לא נחלקו רב ושמואל, מים הסכימו והושבו שזה בור, בהפקיר רשותו ובורו, שבזה, אני סבור אומר תוספות, שבמקרה כזה בכלל פטור, בהפקיר רשותו ובור. האמת שהמחלוקת הזאת היא במקור, בין רבי עקיבא לרבי שמואל, על איזה בור חייבה תורה. והבנה של רב, רבא ורב יוסף, איך להעמיד את זה, וזה ממש מסבך כרגע. תעניין באותן סוגיות שם, אבל אני רק אקרא את המשפט שאולי לענייננו יכול פה. מה שרצה הקונטרס לחייב בהפקיר רשותו ובורו, כמו בחופר בור, שזה רב ושמואל מסכימים, שיש פה ההפקר כזה, שזה בור. אם הוא הפקיר רק רשתו ולא בורו, רש"י אומר, רב אומר, זה שור. אבל אם הפקיר רשתו בורו, זה בור האמור, חיווה עליו. אומר, אפילו ונראה לריד, חופר בור ברשות הרבים, חפור בור באיסור. וכן חפר בור ברשות הסמוך לרשות הרבים, באיסור חפורו. ואפילו חופר באמצע רשות, והפקיר רשותו ולא בורו, כיוון שלא, הוא חייב להסיר תקלה כדי אמרינה. אבל הפקיר רשותו ובורו, דרך אפר ביתר, בהתחלה, גם הרשות וגם הבור היה שלו, ואף אחד לא היה אמור להיכנס שם. וגם מה שאתה דהפקיר, וגם מה שאתה דהפקיר, לבעל הבור הוא, לא מחייב, תדעת, דחקין עליו וכו'. מוכיח איזה מעשה מקום. אבל לפי רב, לפי תוספות, הפקיר רשותו ובורו, כיוון שאין פה מעשה איסור, לא חייב בכלל. וזה רש"י אומר ששניהם חייבים בהפקיר רשותו ובורו. מה נחלק רש"י התוספות? הרי התוספות אומר שאין פה מעשה איסור. יש שתי אפשרויות להגיד. אפשרות אחת להגיד יש פה מעשה איסור, ולהתווכח אם זה נקרא מעשה איסור או לא מעשה איסור. ואני חושב שאתה, מה שאתה אומר אין פה מעשה איסור, אני מסכים איתך. אבל מי אמר שהגורם היחיד לחיוב זה מעשה איסור? אתה אומר תוספות שאין לך ממונחה, ואין אין, אין, בור הוא בכלל גרמה, וזה חידוש של התורה, שאמר שזה גרמי, אבל בוא נראה עוד פעם מחלוקת רש"י תוספות בדברי רב. ניקח רגע זום-אין על רב. בגובה אומר תוספות שהוא התחייב לפי רב, כי זה חוותא דידי. והפקיר רשותו ובורו לא התחייב, או בורו, אבל רש"י סובר בדיוק הפוך, שבגובה הוא לא מתחייב. אבל הפקיר רשותו ובורו, זה כן נחשב בורו. עכשיו להבין כאילו מאיפה המחלוקת נובעת. שההבל שאומר רב, זה לא, זה הממונחה פה. זה ה... בוא נשאל, לפי תוספות, לפי רב, היה יותר מתאים שהאב יהיה אבנו סכינו מסור, תקלה ממש, מכשול. מאשר בור, שהוא נטול, כאילו. כי יש בו חוותא דידי, זה ממש... אבל אם אנחנו אומרים שבור הוא אב, ובור יהוד הוא עוד יותר האב, הוא אבי אבות, כי יש שם רשות, גם אם זה לא שלך, זה ברשותך. הגמרא אומרת פה, שני דברים אינם ברשותו של אדם, עשה כתוב ברשותו, חמץ בפסח למעלה משש שעות, ובור ברשות הרבים. זה רשות, גם אם זה לא שלך, בוא ניקח דוגמה, אדם גנב מחברו. אז אומר רבי יוחנן, זה וזה לא יכולים להקדיש.
זה לפי שנה שלו, וזה לפי שנה ברשותו. גם הגנב, זה לא שלך, אתה לא יכול להקדיש את זה, אבל גם מי שזה שלו, אני אגיד, זה גזלה שצריך להחזיר אותה עדיין, לא גזלה שהוא קנה אותה בקניין גזל. זה עדיין לא, אין לך רשות עליה, אתה לא יכול להקדיש אותה. כדי להקדיש צריך גם רשות. רואים שיש מושג הזה שנקרא רשות, חוץ מהבעלות הדפקטו על הדברים. יש לך רשות, או אין לך פתאום את הרשות. אז שם זה שלך ולא ברשותך, פה זה ברשותך ולא שלך, זה לא שלך כבר, כמו חמץ משש שעות. אותו דבר זה לא, אבל אתה נקרא בעל הבור, זה שלך. עכשיו צריך להבין איך הבור יכול שלך, זה לא גרמי או גרמה או מעשה איסור. זה אתה, כמו שהבהמה שלך נוגחת, היא נוגחת מכוחך באיזשהו אוכן, היא אוכלת, כי אתה תשתשת על את הגבולות והלכה לשדה אחר בצורה כזאת או אחר, ונשלחת. אותו דבר הבור, הוא בעל הבור שלך. ורב רואה את זה דרך ההבל, כאילו, של הדברים. ואם יש יוד, אז זה ממש רשות. אני לא, כמו שאמרנו, פחות בעניין הריאלי, לראות את החניקה שיש שם. אלא הבור, יש פה איזו הוויה של הבור, וההוויה הזאת נקראת ההבל, הכל הבל, אבל זה הבל חיובי. הבל חיובי גם לא מול אם זה טוב או לא טוב. זה לא משהו נוצר פה חור. זה המשהו שנוצר, הוא ההוויה שלך בתוך הבור הזה, ההבל הזה שלך. ואם זה יוד, זה ממש רשות, כמו לעניין שבת, כמו לעניין סוכה, כמו כל דבר שיוצר מקום, ולכן אפשר לייחס אליו גם מוות. כי עד תת אנחנו מייחסים בדרך כלל את האיברים, כאילו. כשהשלם יותר מספר איברים, אז יוד זה נחשב השלם, כאילו. איזשהו שלם. אז עד תת, יוד זה כבר האב עצמו. כבר יש לך רשות פה. תעצר את הרשות, זה שמך עליה. תת, אני הייתי כמו קורא את זה תולדה, כמר אומרת זה אב לנזיקים. אז יש גם אב כזה, שיש לך רשות. כי הצורה הזאת, זה הצורה שאתה מתחייב. אבל אתה מתחייב על האבל. על צד המונחה, ואכן אם לא יהיה פה ממונחה, אם לא יהיה פה את ההבל הזה, למשל דאבת גובה, אז למרות שאתה, זה אין חוותה דידי לפי רש"י, תכף נראה מה כן יש, אבל אין חוותה דידי, כי אתה צריך את הרשות. אבל במקום שיש את הרשות, אפילו אם אין את האיסור, לפי תוספות הכל, למשל, הפקיר רשתו בורו, ונגיד אני לא מתווכח עם תוספות, אם הוא עשה באיסור או לא בסור. המסכים שלא עשה באיסור, עשה בלא איסור. אז מה... בסדר, זה לא איסור, אבל זה הרשות שלך. אני רוצה להביא את זה רגע בפורמט של אגדה, כאילו. הגמרא מספרת על חנין החופר שכן ברות. חופר טוב. חופר לעולי רגלים, מים. בסוף הבת שלו נפלה שם. אז מה, היא תמות? אמרו, חכו שעה ראשונה, שנייה, שלישית אמרה, יצא. בא זקן אחד, הוציא אותה. איך להתייחס אל הסיפור הזה, כאילו... הוא עשה מעשה טוב, בורות, לעולי רגלים וכו'. לא עשה מעשה איסור, הוא עשה מצווה. לטובת הרבים. אבל הבת שלו נפלה שם בסוף. איך יכול להיות תקלה באה לדווקא הבת? בגלל זה באמת בא, היה צריך איזה זקן, אולי איזה אליהו, לאברהם אבינו, הוא בא והוציא אותה, חילץ אותה משם. אבל היה צריך לחלץ אותה. איסור לא עשית, אבל שמך נקרא על זה. זה יש לך בור ברשות הרבים, יש לך רשות ברשות הרבים. סביביו נסתרה מאוד, כמו שמביאים שם. והסיפור שם לא נגמר בטוב כל כך, כי בסוף מת בן בנו בצמה. אתה עשית לו לרגלים וזה. אתה... זה רשות שלך. ולא תמיד רק הכוונה, והיית צריך לחשוב או לא היית צריך לחשוב, זה בעל הבור. בעל הבור ישלם. יש לך רשות, וזה יביא אבות. אחר כך גם יש תולדה של תקלות. אבל עוד פעם תקלה, אני לא רק אומר בגלל עוד פעם מעשה איסור שעשית, אלא מה הפקרת? אותו רב שאומר שחייב לב לא, הפקרת, וזה לא מופקר לגמרי. זה שורך. תוספות תופסת שורך, עוד פעם לומד, רגע, זה קרן, שן, רגל, איך לומדים את זה? אני חושב שרב שאומר שורך, זה על אותו קו של ההבלו. זה שורך, כלומר, אם לא הפקרת את זה, אז זה עדיין נקרא שורך, כאילו ממונך. זה שם גנרי לממונך, כאילו. רק שם לא צריך הבל, זה שם ממש פשוט. לכן בור ברשותו, שאמרה תורה, תוספות חלק על בור ברשותו, ואומר שלפי רב, לא, לא חייב להיות, דווקא זה בור רגיל, כי השורו ברשותו, איך יכול להיות? אבל עוד פעם, זה לא שורו ברשותו, שמה נכנסת לשור שלי. זה שור, בור שהוא סמוך לרשות הרבים, וזה שורך, רק רוצה להגיד, זה ממונך, כאילו. וגם אם הפקרת את הכל,
אז אתה יכול להפקיר את השלך, אבל את רשותך נמצאת עליה, וגם בבנות סכין המסעות, שהן כבר תולדה, כי שם אין רשות, אין את המקום הזה שאתה יכול, צורת הרשות. ויש שם הוויית רשות, הרושם של הממון שנשאר אחרי שהפקרת את זה. אם נשאר, בבנות סכין המסעות נשאר. זה לא חוותה דידי, זה הוויה דידי. ולכן בגובה הוא לא התחייב, ולדעתי גם בנתקל, כי עוד פעם, זה... אין שם את, אין שם את הרשות. וגם לא נשאר שם ראש הממון, אין שם ממוני. אם היה אבנוס הגנום מסור שזה הממונך וניסית להתנער ממנו, אז התנערת מה שלך, אבל אתה לא יכול להתנער מה רשותך. אבל אתה לא יכול ליצור רשות, צריך ליצור רשות. זה צורת רשות. זה הבור הזה שיש סימן לדבר הבל, או סיבה לדבר הבל. אם אין הבל, אתה לא יכול ליצור רשות. אבל מה ששאלנו בהתחלה, שאלה ראשונה, אז למה לפי רש"י אבנוס הגנום אין הבל? אין הבל, אבל זה שורו. ואם הוא הפקיר את זה, אז זה ירד לבורו, אבל בורו יורד משורו. זה אותו שור שאמרנו מקודם, שבור שחיווה על התורה, שהפקיר שורו ורשותו ולא הפקיר בורו. זה שלו, זה לא שור מה אתה עושה בתחום שלי. זה רשות בפני עצמה כבר נקרא. והיא רשות בעייתית, כי אנשים יכולים ליפול, זה סמוך לרשות הרבים. זה נקרא שורו. ואם הפקרת את זה, הפקיר רשותו ובורו, אז גם אם זה לא מעשה איסור, אבל הרשות שלך שמה, ואם זה עבדו מצוק אינו מסעו, אין שם הבל, אין שם הבל, כי לא צריך שם הבל, זה שלך. הפקרת את זה, נשאר רשותך. אבל עשית גובה, זה לא היה שלך, לא יצרת רשות, על זה לא מתחייבים. ושוב אנחנו מוצאים את ההבל, וזה, כשמסתכלים עוד פעם על התכונות של הדברים, פה רב דווקא מביא לנו את העניין הזה. אני לא חושב ששמואל רחוק, כי גם שמואל שמבטא לך, אבל בוא ניקח את זה במקום החיובי, ש... הבנה של רשות, חוץ מזה שאדם יש לו בעלות, יש לו גם רשות, אז בוא נגיד בבורות שחפר יצחק, אם ניקח את זה עד הרמב"ן, שזה בתי המקדש וכולי, אז משהו באמצע קצת שהוא רואה שהוא קורא להם שמות. והם לא רק איזה אמצעי כרגע כזה או אחר להמצאת מים. זה צורת יצחק כרגע לייצר את הבארות האלה, באר מים חיים. על להתחפר בקרקע. אם אברהם אבינו היה הולך ממקום למקום, וגם כשהוא כבר חפר בורות, סתמו אותם, כי גם הוא אולי במובן מסוים לא התכוון to be, להיות שם בבורות האלה וזה. חפר בורות, סתמו, אולי זה היה נסתם, סתמו, כי הוא כבר לא היה שם כנראה אברהם. סליחה, כשהוא עוזר. אבל יצחק, כשהוא יושב וזורע במקום, וזה הוא חופר את זה וקורא שם לבארות הללו, ודרך הבארות האלה הוא נוחל את הארץ, דרך הבארות האלה, באר יצחק. כאילו, זה באר מים חיים, מה שאפשר להבין. שיש פה איזושהי רשות, מעבר רק למים שזורמים, או איזו בעלות, במובן היותר ממוני, גרידה של הדבר, נוצר פה, כשאדם יוצא רשות, בטח מיוצא רשות שלו, כמו בית שלו, כמו הוויה שלו, זה לא רק פונקציונלי למגורים. נוצרת פה רשות. ובכל איזה ממון יש לאדם איזו רשות על הדבר. גם רשות וגם רשות. שיש לו רשות, להגיד, מי מותר, מי מסור. אבל זה לא רק רשות בשוואי, זה רשות שאדם יש לו אחריות עליה, והוא, זה ההוויה שלו נמצאת בתוכה. כשאדם חונך בית, חנוכת הבית, אז הוא אומר שיש, כאילו כבר, הבית, הקירות מתחיל להיות ספוגים באיזשהו, יש פה איזה רשות שמקבלת את שמו, ופעם אחת הוא קורא שם על הרשות, ופעם אחת הרשות אחר כך תומכת אותו, וכשהוא פתאום נכנס לבית שלו, יש פה איזה הבל בתוך המקום הזה. זה לא רק הקירות והחוותה והדריכה על המקום בצעם. נוצר, יש איזו תכונה ששם של הדברים הללו בפנים, וזה פה הממונחה שקיים בבור. סכם, התחלנו אולי, כל כך דרש תוספות לגבי שן. איך לראות את השן, תכונה, איזה מין תכונה זאת יש לנו. עברנו לבור שזה יותר מאתגר, כי זה כבר לא, עזבנו את בעלי החיים. אפילו דילגנו רגע על האש שיש איזה רוח. פה אין רוח, חור. מה יהיה שם, כאילו? אתה יכול להגיד, הנה חינם, זה מה שרוצו להביא. שאפילו בתחתית הזאת גם יש חיוב. היי, זה גרמה. זה גרמה שחיבה עליו התורה, חידוש. זה אפשרות, כי יש פה איזה מייסי איסור, והתורה אמרה שזה הגבול בין גרמה לבין גרמי. שזה גרמי עדיין וחייבים. הנה חינם, אם מתעכל ויפול אחר כך, אדם שם מכשול, ומישהו נפל אחר כך, זה באמת גרמה, ועל זה לא התחייבו. נשוף באבן. אבל אפשרות אחרת להגיד, לא זה החידוש. לא שיצאנו מהקווים ובכל זאת החריגו את זה, זה בתוך. זה חלק מממונך. תגרוס ממונך. הממונך הוא הרשות.
לא הממון דה פקטו שזה, אתה מקדש בזה אישה או לא מקדש בזה, אי אפשר לקדש בזה אישה. גם חמץ אחרי שעות, שש שעות בפסח, אי אפשר לקדש בזה אישה, אבל זה רשותך. זה, הוא גם אחרי הפסח, זה... אבל פה זה ממש רשות. זה לחפור את ה... וההבל הוא מבטא את ההוויה של הרשות הזאת. ולא רק את המסגרת, כי זה חב אתה דידי. וזה מה שרשי אמר, זה לפי רשי עבד גוסים המונחה, ואבנו סגינו מסעו, גם אם הפקרת אותם. לפי רב, אם לא הפקרת אותם, זה ממש שורו. זה לא, זה לא בור, אבל זה לא הקרן שן ורגל. זה ממונו שהזיק. אחרי קרן שן ורגל יש עוד יותר מזה, שאפילו אין בהם רוח חיים, אבל זה ממונו. וגם אם בור ברשותו, לפי רשי, לפי רב, זה ממונו שהזיק. זה נקרא שור. הפקרת את זה? אבל לא סכינה ומסעו נגיד. אז זה כבר לא שלך. אבל זה עדיין רשותך וזה הממונך. ובלבד שיהיה בזה הבל, שיהיה בזה צורה שאפשר לקרוא את השם שלך עליה. לא סתם דאבת גובה, סתם כמעט את פני הקרקע. זה איסור, אבל זה לא מתחייבים עליו. לפי תוספות זה איסור, ועל איסור מתחייבים. והנה חינם, אם אין איסור, למשל, הפקיר רשותו בורו, אז לא יתחייבו. לפי רשי כן יתחייבו בהפקיר רשותו בורו. גם לרב, גם לשמואל יתחייבו. כי יש שם את הצורה הזאת של הרשות של הבור. וברשות של הבור, כמו נחוניה, שהוא התכוון אפילו מצווה, לא רק שלא לעשות איסור. בסוף נפלה, והיה צריך לחלץ, אבל באמת בן בנו בצמה בסופו של דבר. אז כי יש שם רשות. ומפה מצמיח בור של ישועה, עץ צרה ליעקב, מקום צר כזה שזה, אתה רוצה להיבשע, להבין שבתוך, כשאדם בונה בניין, או דאבת גובה, אבל עם בניין, או שהוא, יש לו איזשהו, כשאדם בונה צורות, יש בתוכם איזשהו הבל, שהוא חיובי, והוא קורא שם, והוא פועל. כמו בארות יצחק, זה לא רק איזה פסיביות של... שמו נמצא דרך הבור, דרך ההוויה ההיעדרית הזאת שנקרא בור, יצחק הוא בעומק של הדברים. הוא לא עולה לרוחב, לאורכה או לרוחבה ומתהלך, אבל יש שם, בתוך הבאר הזאת, באר מים חיים. יש שם הבאר הזה, הבאר הזה בפעמים נקרא אבות מצאו את זה, והוא גם על הבאר, הישר בפעמים נקראת הבאר של הדברים הזה. המצורה אולי נקבית יותר ההיעדר הזה, אחור הזה, שפתאום איזה באר כזה שפתאום אתה חושב שזה... אבל בתוכו יש הוויה. וההוויה, ההבל הזה. שאני... בסוף כל השיעור הוא להגיד ש... שלא להתייחס אל הבל, כי הבל הבלים אמרנו. שהבל זה... הכל הבל. בסופו... אחר כך הוא לובש צורה, נגיד כוס. אז יש לה הבל מסוימת, והיא לובשת צורה גשמית על ידי המסגרת. אבל קודם כל יש לה מה שקראו, הבל של הדבר, הוויית הדבר. ולפעמים אין צורת הדבר הזה, אין את ההבל הזה, ולכן לא מתחייב. אז יש גם בבור ממונך, וזה מה שראינו עוד פעם, בור שחיווה התורה להבלו, כאילו איך להסביר את זה, גם באבנו סכינה ומסעו. טוב, סופו.